זה כן אתה, כי אני אמרתי, ואני לא משקרת. אבל אתה כן. אתה כן שקרן. יותר גרוע מהפעם. למה? כי מה שעשית בחיים האלו. הבנת? זה, כאילו, אם אתה לא מסדר את זה, זה יותר גרוע. יותר גרוע, יותר גרוע, יותר גרוע, יותר גרוע. עכשיו, זה לא יקרה יותר גרוע. למה? כי אנשים כמוני עוד מעט מתחילים להרוג את האנשים כמוכם. למה? כי אנשים כמוכם, אתם לא אמורים להיות בעולם. למה? כי אתה לא רוצה שינוי. אנשים שלא רוצים שינוי, אני לא רוצה לשנות, אני אמשיך. לא, אתה לא ימשיך, אני אראה אותך. נגיע נשמה. זה איפה שאנחנו עכשיו. אתם תעשו את הדבר הנכון, או שאתם לא יהיו על העולם הזה. פריד. איך אנחנו? מה אתם חושבים שזה? עכשיו המשחק שלנו. אני לא משחקת את המשחק הרסתה. אני המשחק עצמו.